אוגניקה או אויגניקה, המקור של המונח הוא יווני, אהו וגנוס, הכוונה היא לגנוס או למין שהוא טוב. המדע שנקרא אויגניקה הוא מדע שהמטרה שלו היא לשפר את בני האדם על יסוד הידע הגנטי שלנו מן הדורות האלה לדורות הבאים. האויגניקה כמדע הופיע בחלק האחרון של המאה ה-19. האיש ששם אותה על המפה של המדע קוראים לו פרנסיס דלטון, הוא בריטי, וההתפתחות של המדע הזה היא בעיקר מסוף המאה ה-19 עד אמצע המאה ה-20. הקשר בין התפתחות של המדע הזה למדעים אחרים הוא גם כן די ברור. ברגע שהאדם מנסה לחקור את הטבע, מוצא חוקי טבע, מוצא את האפשרות לחמת, לעשות קוונטיפיקציה של הממצאים שלו על הטבע, משתמש בסטטיסטיקה בתור שיטה של עבודה, של מחקר, הוא מגיע למסקנה שגם את הנושא הזה של איכות הבריאותית של האדם והקשר של הבריאות הזאת לתורשה, אפשר להפוך לנושא מדעי, אפשר להפוך אותו לנושא יישומי, דהיינו לא רק שאני יודע מה הגנטיקה מספרת לנו, אלא אני יודע גם כיצד להשתמש בגנטיקה כדי שבעתיד מה שיבוא יהיה יותר טוב ממה שיש לנו עכשיו. ברגע שאנחנו מודעים לזה שיש מחלות, ואנחנו מודעים לכך שיש לנו אמצעים מודרניים לרפא את המחלות האלה, הרי בעזרת הנושא של התורשה, אנחנו מנסים להשתלט לא בעזרת תרופה נקודתית על מחלה נקודתית, אלא תרופה שהיא ביסודו של המבנה הגנטי של האדם, כדי לעשות בעתיד אדם שהוא יהיה טוב יותר. כמובן לצורך הזה אתה צריך להבין גם מה זה אדם טוב יותר, והאיש הזה שהזכרתי את שמו, פרנסיס דלטון, עסק בעיקר בשאלה הזאת של הג'יניוס, של הגאונות, להבדיל את האנשים שהם היותר טובים, שהגאוניות מאפיינת אותם מן האחרים, ולעקוב אחרי הדרך איך אפשר להגיע לכך שאנשים יותר טובים הם יהיו אלה שמביאים לעולם את האנשים העוד יותר טובים של הדור הבא, ובדרך משאירים בצד את אלה שהם פחות טובים. עד עכשיו כל מה שאמרתי נשמע יחסית, אני חושב, סביר. אנחנו נמצאים בעולם שהוא עובר מודרניזציה, המאה ה-19 וה-20. אנחנו עוברים בעולם שכבר למד שיש דבר כזה כמו תורשה בגנטיקה, והוא רוצה בעזרת השיפור להגיע גם לתוצאות טובות שמתאימות למה שהעולם של המאה ה-20 מצפה. אלא שיש בזה כמובן גם כמה דברים שהם פחות סימפתיים עבור אדם שמסתכל על האויגניקה, בוודאי מנקודת הראות של המאה ה-21, או לפחות אחרי אמצע המאה ה-20, בגלל שהאויגניקה הזאת הובילה לא רק להקמה של אגודה מדעית של האויגניקנים, אגודה מדעית בינלאומית שבה שותפים אנשים שהם מומחים לאויגניקה מכל העולם, אלא היא הובילה בסופו של דבר גם לאחת התוצאות המחרידות ביותר, והיא התרגום של שיפור המין האנושי לעבודה של הנציונל סוציאליזם, למה שהם קוראים שיפור הגזע. ואז צריך לבוא ולומר,
זה לא דבר שרק בא לידי ביטוי בשנות ה-30 ושנות ה-40. אפשר היה לחוש בזה כבר יותר מוקדם. אם אותו גלטון ניסח את התזות שלו כבר בשנת 1869, 10 שנים אחרי שדרווין פרסם את מוצא המינים, וגם הודיע שהוא מאוד מושפע על ידי דרווין, ותרגם את ההשפעה הזאת לדרוויניזם, כבר במהדורה השנייה או השלישית, למעלה מ-20 שנה אחרי המהדורה הראשונה, הוא אמר, יש יותר חשיבות מבחינתי לדברים שהם מורשים, תכונות נרכשות הן פחות חשובות בשבילי, ואנחנו צריכים להשתלט על הדברים האלה דרך התורשה. הרי אחריו הדברים התפתחו יותר ויותר לכיוון הדרוויניסטי, וברגע שאנחנו אומרים דרוויניזם, פירושו של דבר שיש כאן שיקול שהוא פוליטי, חברתי, שיש בו התערבות שיכולה להיות מסוכנת, כפי שאנחנו למדנו, שבו הנאצים לקחו את האויגניקה לידיים שלהם. אלה שקיבלו את תורתו בגרמניה, הראשון בהם הוא אדם בשם פלץ. תרגמו בכלל את המושג של האויגניקה למושג אחר, שהוא של שיפור הגזע. בתוספת מסוימת, לא סתם שיפור, אלא היגיינה של הגזע. המושג של ההיגיינה קיים במאה ה-19, גילו את ההיגיינה, הבינו את התפקיד החברתי שלה, לא רק את התפקיד הבריאותי האינדיבידואלי שלה, ועכשיו פשוט מאוד במקום להשתמש במונח אויגניקה, משתמשים במונח שנקרא היגיינה של הגזע. גם זה מונח שיכול להישמע נויטרלי, היגיינה זה טוב, וגזע זה הגזע האנושי בכלל, אלא שאפשר מהר מאוד להתגלגל ממנו, מהשעה שהמציאו את המונח הזה, להיגיינה של גזע מסוים. כי אם אני בא ואומר, אני לא רוצה רק לשפר את המין האנושי, אלא אני רוצה לשפר גזעים מסוימים על חשבונם של גזעים אחרים, אני נמצא במדרון חלקלק. ומעבר לזה, המדרון החלקלק נובע מכך שרואים באויגניקה, לא מדע טבע תיאורטי, אלא רואים בו מדע יישומי. דהיינו שאנחנו צריכים ללמוד איך לעשות משהו כדי שהתורשה הטובה תעבור והתורשה הרעה תיפלט. האויגניקה זכתה למיסוד בתקופה הזאת שבין סוף המאה ה-19 לבין שנות ה-30. מדובר באגודות אויגניקה שנוסדו באנגליה, בארצות הברית, בגרמניה. In the lead role of physician, his profession in real life as well, Dr. Harry Hazelden and a deformed baby. Dr. Hazelden spreads the gospel of eugenics in his own way, by refusing life-saving operations on deformed infants, or by making the operation fatal, he campaigns for his ideas. אם אנחנו מסתכלים על ארצות הברית, שהיא המעצמה שנחשבת למעצמה האויגנית המובילה מסוף המאה ה-19, אנחנו רואים שכבר בסוף המאה ה-19 יוצאים חוקים שיוצרים פיקוח על הניסויים, כדי למנוע ניסויים שמהם יצאו אחר כך אנשים שהם פגומים. וזאת הבעיה, הפגימה, מישהו צריך להגדיר אותה. קוראים לזה אידיוט, קוראים לזה מורון, קוראים לזה אדם שיש לו מחלת נפילה, או המחלה של ריקוד ויטוס הקדוש, ועוד כאלה וכאלה דברים. יש לנו רשימה ארוכה של מחלות, שהן נחשבות מחלות תורשתיות, שרוצים להשתלט עליהן בעזרת מנגנון של סלקציה, אבל לא עוצרים בזה. אומרים, מכיוון שכבר הגיעו הילדים לעולם שהם נושאים איתם את המחלה, לא מספיק שאנחנו נימנע מכך שהם יישאו להם בני זוג, אנחנו צריכים לעשות שהם לא יוכלו להיות מסוגלים, גם עם נישואים או בלי נישואים, להעביר את המחלה שלהם באופן תורשתי לדור הבא. ואז מגיע הרעיון שהוא התקבל בארצות הברית, והתקבל בארצות הסקנדינביות, של עיקור. בארצות הסקנדינביות עושים עוד בשנות ה-30 חוק לגבי עיקור מרצון, אבל
גם בארצות הברית וגם אחר כך בגרמניה, הגיעו למסקנה שאין צורך ברצון של המעוקר, כי קודם כל אתה לא תמיד יכול לשאול אותם, כי אתה מעריך אותם בתור נחותים או פגומים. ודבר שני, אם אתה חושב שטובת הכלל היא חשובה יותר מטובת הפרט, אז אתה אומר שזו תפקידה של המדינה לקבוע את מי לעקר ומי לא. מראש הדבר נראה בלתי מסוכן, אפילו נאור, כי אם המדינה היא מדינת רווחה, היא צריכה לדאוג לתושביה, היא צריכה לדאוג למקסימום תושביה, אנחנו נותנים בידיה בעצם את הזכות להחליט מהן הקדימויות שלה. מדינת הרווחה טענה שהתורשה הפגומה, לא רק שהיא פוגעת באנשים שהם באופן אינדיבידואלי סובלים מן המחלה הזאת ואינם נהנים מן החיים, אלא היא מעיקה על החברה. ברגע שאתה אומר שטובת החברה היא הדבר העיקרי, אתה יכול להתחיל לתקן תקנות, להוציא חוקים שישפרו את המצב של החברה כולה על ידי פגיעה או על ידי הגבלות לגבי קבוצה מסוימת. לצורך זה הפרופסורים לגנטיקה, הפרופסורים לאנתרופולוגיה, הפרופסורים לאויגניקה, ויש כאמור קתדראות לאויגניקה, קתדראות לשיבוח הגזע או להיגיינה של הגזע. הפרופסורים האלה הופכים להיות לאט לאט הכלי בידיים של המדינה כדי להחליט מי כן רשאי להוריש ומי לא רשאי להוריש. Don't let me interrupt. We were just discussing eugenics. Drexler and I are both teaching courses on the subject this year. Do you know much about it? I've heard a few things. Breed the best with the best to get the best. But it's just as important that the laggards, the worst of our species, don't get the chance to continue their line or contaminate a better one. And Negroes are the largest threat. There's a reason that as a people they've never succeeded. Science is proving their weak intellect and innate lack of character. If they continue to breed, if they, heaven forbid, begin to mix in with us, we'll forfeit potential greatness for the mongrelization of our species. Forgive us our preaching. Drexler and I are both a bit evangelical on the subject. Rockefeller, Carnegie, Harriman, they're all putting money towards teaching. Colleges and medical schools are adding eugenics courses in droves. It's the future, and it's coming just in time. אחרי המלחמה העולמית הראשונה, הקימו בגרמניה קתדראות למה שנקרא היגיינה של הגזע. ועל הבסיס הזה אתה יכול לעשות קתדרה שתפרש את המושג גזע בכיוון המסוכן שלה, ואז את הניסיונות שעושים כדי לשפר את הגזע, את המין הטוב יותר, אפשר לתרגם למונחים שהם מתאימים יפה מאוד לתורת הגזע הנציונל סוציאליסטית. Wir haben Geburtenschwund, Gegenauslese und Rassenmischung als die Hauptgefahren erkannt, die ein Volk zum Abgrund führen können. Damit sind aber die gefährlichen Einflüsse, denen ein Kulturvolk unterliegen kann, noch nicht erschöpfend dargestellt. Wir müssen uns vielmehr die Frage vorlegen, ob nicht die modernen Lebensformen, wie sie ein Kulturvolk nur einmal hat und zum Teil auch haben muss, in sich Faktoren haben, die zu einer allmählichen Entartung, zu einer Degeneration führen. Der Schicksalsweg der Völker kennt keinen Stillstand. Kennt nur Aufstieg oder Niedergang. Ein Volk muss Hammer oder Amboss sein. Der Wert des Blutes, der Wert der Rasse entscheidet. צריך להדגיש, האויגניקה הייתה מדע שהתקבל ברחבי העולם כולו. אין בו משהו מיוחד גרמני. הנציונל סוציאליזם תפס טרמפ על האויגניקה. היו הרבה אויגניקנים שלא היו נציונל סוציאליסטים, אבל בגלל מה שעשתה המדינה הנאצית לאויגניקה, הבינו רבים אחרים שצריך להסתייג ממנה. האם מה שעשו הנאצים היה מיוחד להם? וגם אז הסתבר שזה לא היה מיוחד להם. בצורתו המסוכנת איננו מתחיל עם הנציונל סוציאליזם, אלא מגיע לסיאו בנציונל סוציאליזם. Die Macht haben wir nun in Deutschland gewonnen.
Nun gilt es, das deutsche Volk zu gewinnen. בגרמניה הנאצית הייתה תורת הגזע הבסיס, אבל עוד לפני שהבינו בדיוק לאן תורת הגזע הזאת מובילה פרקטית, האויגניקאים לא רק לחצו אלא מיד קיבלו את החוקים שהם צריכים. יצא חוק כבר ביולי 1933, דהיינו חצי שנה מאז עליית הנאצים לשלטון, חוק שדיבר על מניעה של העברת מחלות תורשתיות, שאמר בפירוש, אלה ואלה הן המחלות, אנחנו כדי למנוע את המחלות האלה, אנחנו דואגים שהמערכת הרפואית שעומדת לרשותה של המדינה תתערב כדי למנוע את העברה שלהם, וההתערבות פירושה של דבר הזכות לעקר את האנשים האלה. מדובר במאות אלפים בגרמניה שעוקרו בלי הסכמה שלהם על סמך הרעיון שהמדינה רשאית לעשות את זה. יתר על כן, שנתיים אחר כך אסרו על אנשים שנושאים מחלות תורשתיות בכלל להינשא. וכאשר מצפים לזה את חוגי הגזע האחרים שהם מטפלים גם ביהודים, אנחנו רואים לאן אנחנו יכולים להגיע. היהודים חיו בתוך עמם, דהיינו הם חיו בארצות הברית, בתוך עולם שדיבר על היגייניקה והסתייע בו היגייניקה, וחיו גם בגרמניה בעולם כזה. אחד האבסורדים הוא שבשנת 1933, השנה שעלו הנאצים לשלטון, הוקם בברלין מכון להיגייניקה יהודית, או להיגיינת גזע יהודית. דהיינו, אם כל העולם מדבר במונחים האלה, גם אנחנו מדבר במונחים האלה. תורת הגזע היהודית קשה לומר שהייתה, אבל התעסקות בגזע וניסיון להגדיר את היהודים בתור גזע גם בקרב היהודים היה והיה. ארתור רופין שהשתמש ברעיונות שבאים מן האויגניקה בשביל לדבר על סלקציה, אוסלזה, גם בתוך העולם היהודי כדי ליצור בציונות את הדבר היותר משובח. מבחינה זאת הציונות מזכירה לנו גם משהו שקרה בגרמניה או באנגליה. מדוע אנשים פתאום התלהבו מהאויגניקה? כי הם גילו שבעזרת האויגניקה הם יכולים להגיע לתוצאות יותר טובות בייצור של חיילים. נורדאו היה אבי תורת היהדות השרירים, והיו יהודים שתרגמו את הנושא הזה לשפת המעשה. פרופסור מאיר, שעל שמו נקרא בית החולים בכפר סבא, שהוא הביא את הרעיונות האויגנים וניסה ליישם אותם אפילו במסגרת הציונות הארץ ישראלית. צריך להבין את הדברים האלה. אם האחרים חושבים על כך שבעזרת האויגניקה אפשר להביא עולם טוב יותר, שבו אנשים יותר בריאים ויותר טובים, מנסים לעשות את זה גם בהקשר היהודי, ורק בדיעבד אנחנו מסתכלים ואומרים, הדבר הזה הוא מאוד מסוכן, כן? מה שקרה אצל הנאצים זה דבר אחד, ומה שקורה כאן בארץ ישראל, עם ההתייחסות לקבוצות של אזרחים שבאים מארצות שהן אינן אירופאיות, זה דבר מסוכן מן הזווית ההיא. Eine Rechtsordnung, die verlangt, dass der unheilbare Kranke sich sinnlos mit seinen Schmerzen zu Tode quälen muss, ohne die Möglichkeit einer wohltätigen Erlösung. Solch eine Rechtsordnung ist unnatürlich und unmenschlich. Die Natur lässt das nicht oder nicht mehr Lebensfähige schnell zugrunde gehen. Der ärztlichen Wissenschaft blieb es vorbehalten, mit ihren Medikamenten die Gnade und die Wohltat des schnellen, natürlichen Todes immer wieder künstlich hinauszuschieben. Obgleich eine Heilung oder eine Besserung vollkommen unmöglich ist. Ja, das ist doch die Umkehrung des wahren Arztums, die jedem Arzt bei seinem schweren Lebenswerke furchtbar zu schaffen macht. Der große deutsche Arzt Paracelsus hat gesagt, Medizin ist Liebe. ב-1939, ממש עם פרוץ מלחמת העולם השנייה, היטלר חתם על צו, הוא חתם עליו, מה שלא רגיל אצלו, על
הזכות להמתת חסד של אנשים שנושאים מחלות תורשתיות. דהיינו שלב נוסף, לא רק סטריליזציה, לא רק עיקור, אלא המתת חסד. והתחיל מבצע שקוראים לו מבצע תפיה, על שם טירגטנשטרס המספר 4, שאפשר כמה מרכזים ברחבי גרמניה לאסוף אנשים שיש בהם פגימות תורשתיות, גם ילדים וגם מבוגרים, ולהוציא אותם להורג. העניין הזה עורר זעם, בעיקר מצד הכנסייה, אבל למרות שהמבצע הזה צומצם, המבצע הזה נמשך. הצמצום של הטיפול בהמתה בגז באותם קורבנות של האויטנזיה גרם לכך שכאשר על פי תורת הגזע הגרמנית הגיעו למסקנה שצריך גם לחסל יהודים, פשוט העבירו את המומחים שבאו מהתחום הזה של האויטנזיה אל התחום של המתת היהודים, והם המיתו אותם בגז, כידוע לנו, במחנות הריכוז. הסיפור של אחרי 1945 הוא גם כן סיפור מיוחד, מכיוון שהוא מגלה לנו שעדיין, למרות השוק שגרמה לעולם התקופה של הרייך השלישי, ומה שנעשה עם היוגניקה ברייך השלישי, עדיין לא ויתרו על חלק גדול מהרעיונות האלה. הרבה מאוד אנשים שהם מומחים, כולל זוכים בפרסי נובל, היו משוכנעים שיש דבר כזה של גזע שהוא עדיף מבחינת אינטליגנציה, מבחינת האיכויות שלו על גזעים אחרים, וסברו גם כן שהתפקיד של החברה לדאוג לזה שהאנשים האלה שהם לא עדיפים לא יהיו למעמסה על החברה. השיטה של הסטריליזציה לגבי אנשים שהם פגומים, כך קוראים לזה, המשיך גם בארצות הברית, גם בשוודיה, ואפילו בגרמניה, אם כי בהיקפים הרבה יותר קטנים, אחרי 1945. זה לקח הרבה זמן אחרי 1945, עד שהבינו שצריך להתגבר על כמה רעיונות שהם גזעניים במובהק, ועל רעיונות שבאים מן האויגניקה. אנחנו מבינים עד כמה האויגניקה מסוכנת, לאן היא יכולה להוביל. אבל מצד שני, ההתפתחות של הגנטיקה, ההתפתחות של המדע המודרני, ההתפתחות של השליטה שלנו על ידי הפיצוח של הגנום האנושי, גורמת לכך שרעיון שהוא אויגני מצליח להשתלט עלינו. הבדיקות הפרנטליות, כן? בדיקה שבודקת איך אדם הוא בשלייתה של אמו, גורמת לכך שאנחנו לא רק יודעים מה שיש שם, אלא אנחנו מנסים להסיק מזה מסקנות לגבי מי שראוי שיוולד לעולם ומי שלא ראוי שיוולד לעולם. ואין מדינה שהיא יכולה להתחרות בישראל, לא רק שבודקת את הדברים האלה לפני ולפנים, אלא מגדירה מהן המחלות התורשתיות שאנחנו מעדיפים שלא יישאו אנשים בעולם, ובשמם היא מצדיקה את ההפלה. ההתגברות שלנו על האויגניקה מן הסוג הזה שהוביל לקטסטרופה של הרייך השלישי איננה אומרת שבכיוון אחר הרעיונות האויגניים לא פועלים, ופועלים אצלנו, אצל היהודים במדינת ישראל, בצורה יותר נמרצת מאשר בארצות אחרות. כפי שאמרתי, בגרמניה, בגלל העבר הנאצי, נזהרים מאוד ממה שנקרא התערבות פרנטלית וניסיון לשבח את הדור הבא באמצעים של התערבות מסוג הזה. תודה רבה.